ברשות אל חי, מאזינים יקרים, צופים יקרים, אני לא איש דברים, אתם יודעים מה אני יודע. אני יודע לשיר, לחזן, לנגן, אבל הגבאי הנאמן והמסור, רבי אברהם הכהן, הפציר בי שאגיד כמה מילים על מרן מלכה שהיום 30 יום לפטירתו, חכם עובדיה יוסף בן גורג'י, רוח השם תנחנו בגן עדן. אני אתחיל בפסוק של השבוע ואחר כך נספר כמה מעשיות על הרב, כמה דברים שראיתי ודברים שהרב סיפר לי במשך השנים שהייתי חזן אצלו. הפסוק אומר, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. אני מתחיל בדברי תורה בכדי שתוכלו להגיד קדיש, למה הסיפורים שלי אולי זה לא דברי תורה, אני לא יודע. אז רש"י עליו השלום אומר שיציאת הצדיק מהמקום עושה רושם. כשהצדיק יוצא, פנה הודעה, פנה זיווה, פנה הדרה. אצל מרן רבי עובדיה יוסף יש אנשים שמתקשרים אליי מחוץ לארץ, מברוקלין, אנשים גבירים, אנשים חזקים, לא יאומן כי יסופר. מתקשרים אליי ואומרים לי, אנחנו מתביישים להגיד לך, אבל אנחנו כל יום בלילה לא יכולים להירדם, יושנים ובוכים, בוכים על הרב, לא יכולים לעזוב את הרב. אתמול הייתי בשכונת גאולה, תפס אותי בחור ישיבה, בוכה, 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 מה יש לך, מה קרה? אומר לי, אני לא משלים עם זה שהרב נפטר, אני לא מצליח, אני לא ישן בלילה. זה דבר מעניין מאוד, זה דבר שלא קרה, בכל אופן, בימי חיי לא ראיתי דבר כזה. אנחנו היום נמצאים בליל 30 לבכי כתוב, אבל אנשים לא שוכחים את הרב וחיים איתו, וזה דבר מעניין מאוד. יש לי הרבה סיפורים לספר על הרב, לפי שהזמן יסכים וירצה, אז אנחנו נספר על הרב כמה דברים שיש מהם לקחים. הסיפורים הם קצרים אמנם, אבל יש להם הרבה מוסר והרבה לקחים. קודם כל, מי יודע איזה גזרה חס ושלום שיהיה על הגויים, לא עלינו, מי יודע איזה גזרה קשה הייתה עלינו, והרב הלך, אני חושב, לפני העת. למה אנחנו לא האמנו, גם במשפחה לא חשבו על זה. האמת, חשבו שהרב יחיה עוד כמה שנים טובות, שמרו עליו כמה שיותר. רבי משה, שיהיה בריא, הבן שלו, היה שומר עליו כבבת עינו. אני הייתי מסתכל ורואה, נותן לו את התרופות בזמן, ונותן לו לאכול בזמן. מי היה יכול לתת לרב לאכול? זה היה קשה מאוד. למה? הרב כל הזמן אומר, עוד רגע אני בא, עוד רגע אני בא. טוב, הרב כותב איזו תשובה, והבן שלו אומר לו, כבוד הרב, האוכל התקרר. טוב, תשים את זה, עוד מעט אני בא. עובר עוד חצי שעה, עובר עוד שעה, זה ארוחת בוקר, צריך לאכול, הרב לא אכל. הגיע הצהריים, אותו סיפור. הוא אומר לבן שלו, תראה, אם אני לא אכתוב את זה עכשיו, אני אשכח, אני זקן. עושה את עצמו שוכח, הרב לא שוכח שום דבר. אני הייתי מספר לו סיפורים, סיפרתי לו סיפור לפני 25 שנה, לפני שנה התחלתי את הסיפור, הרב גמר את הסיפור. זוכר כל דבר, אבל הוא עושה עצמו ככה מענווה, לא זוכר, לא מכיר. היה מכיר ויודע הכל ובהכרה צלולה. הרב היה עד יומו האחרון בהכרה צלולה. יום לפני שנפטר, הרב פתח את העיניים ואמר, ריבונו של עולם, אין לי כוח יותר לסבול את הייסורים.
זה כנראה בשמיים שמעו שאין לו כוח לזה ולקחו אותו לשמיים. לקחו אותו לשמיים והשאיר אותנו יתומים, וזה דבר, רבותיי, אני אומר לכם עוד פעם, אני חוזר על זה. אנשים אוכלים, שותים, יושנים, אבל הלב שלהם קרוע. לא משלימים המצב. וזה דבר שלא היה, לא קרה. אנשים יושנים, בוכים ונרדמים מבכי. לא יכולים לשכוח את הרב. הרב נפטר בפרשת לך לך. לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך, והרב עזב אותנו למנוחות שאננות. אבל בהפטרה של לך לך, כתוב מי העיר ממזרח צדק יקראהו לרגלו. מי העיר ממזרח, איזה חכם אשכנזי בדף היומי שאנחנו לומדים, אמר מי העיר ממזרח, מי ראשי תיבות, מאור ישראל, הרב עובדיה יוסף. לא שמנו לב על זה. מי העיר ממזרח, וזה בגמרא דורשת את זה על אברהם אבינו עליו השלום, במסכת תענית. וזה היה אברהם אבינו של הדור שהיה מחזיר בתשובה, ובמקום הקדוש הזה, ברדיוס של 0.5 קילומטר כאן, כל הבתי כנסיות נהנו מדרשותיו, ואני אספר כמה סיפורים על הבתי כנסיות בסביבה כאן באזור. וגם המקום הקדוש הזה, עכשיו אני נזכר, פה היה סוכה שהייתי קטן. כשהרב היה הרב הראשי לישראל, לצערנו ולבושתנו, לא היה לו מניין בבית. לא היה לו מניין. אז הנהג שלו עליו השלום, רבי שלמה לניאדו, היה כאן עומד בחוץ, כמו ילד טוב, ואומר, מי רוצה להתפלל אצל הראשון לציון? אני אקח אותו איתי ברכב ואני אחזיר אותו. מי רוצה? בקושי היו מגיעים ובקושי היה מניין. ואני זוכר שפה, במקום הזה, בבית הכנסת הזה, שקראו לבית כנסת הזה, בסוכה, מי שרוצה להתפלל בסוכה, הרב היה יושב כאן ומתפלל שחרית. אני הייתי בן 13-14, אני זוכר את זה פה במקום הזה. הרב היה בא יושב בענבה ומתפלל במוסיוף, והגבאי אז היה בן ציון כהן עליו השלום, היה אומר, מי רוצה להתפלל עם חכם עובדיה? בסוכה, בסוכה. הרב נולד בתף רפ"א. נולד בבגדד, למניינם זה 1920. הרב סיפר לי במוצא כיפור, תמיד היינו יושבים במוצא כיפור, והרב היה מספר על התפילה, מה היה בסדר, מה היה פחות בסדר, מה צריך לתקן. הרב אין לו זמן לפטפט חס ושלום, אלא היה צריך מחכה לזמן של הרבנו תם. אז היינו יושבים ומדברים קצת. אז הרב סיפר לי, אמר לי, תשמע, אמא שלי, עליה השלום, צמה בכיפור, ולאחר יומיים אני נולדתי. דהיינו, היום הולדת שלי, י"ב בתשרי. והפדיון של הרב היה בבגדד, הרב אפרים הכהן, המקובל האלוקי, אביו של חכם שלום כהן בישיבת פורת יוסף בעיר העתיקה, הוא שפדה אותו, ואנחנו בהמשך, אם יהיה זמן, נספר על חכם אפרים הכהן, כמה שהוא ליווה את הרב, וכמה שחיזק את הרב, המקובל האלוקי, חכם אפרים הכהן. ראשית, כשהרב היה בן שנה, היה לו נס גדול. הוא היה בעריסה, והגיע נחש לעקוץ אותו. להקיש. טוב. אם יהיה עוד תיקונים, תגיד לי. למה אני לא רגיל לדבר. אמרתי לך, אני יודע לשיר טוב. אז המשרתת שהייתה בבית לקחה אותו, חטפה אותו וברחה.
אז אמא שלו צעקה, מה אתה עושה? גנבה, מה? אמרה, לכי תראי מה יש בעריסה, אחר כך תגידי לי, אני גנבה. אז הודות לגויה הזאת, היא הצילה את הרב. אם לא חס ושלום, מי יודע, לא היה לנו את חכם עובדיה. זה התחלה, נס הנחש שהיה לרב. הרב סיפר לי על רבי שלמה אבו המערבי, אחד מחכמי מרוקו שהיה גר כאן ברחוב חכמי לובלין. קומה שנייה? לא, היה מלמד בתלמוד תורה בני ציון. הרב למד בתלמוד תורה בני ציון. בני ציון זה היה בשוק הבוכרים למעלה קומה שנייה. איך? מעל הרב כדורי. טוב, זה לא ידענו, בסדר. אם כן, חכם שלמה המערבי, לא היה לו ילדים, היה חסוך בנים, והיה אוהב מאוד את תלמידיו, בפרט את מורנו ורבנו, היה מאוד אוהב אותו. הלימוד היה קשה אצלו, למה צריך חזרות, צריך ללמוד בעל פה, וגם הדבר הקשה ביותר, אני לא יודע איזה ילד היה מסכים לזה היום, ביום שבת אין חופש. ביום שבת צריך לבוא לבית של הרב, לומדים חומש עם ראשי. אז אם זה פרשה קטנה, אז חצי שעה. אבל אם זה פרשה גדולה, ואם זה שתי פרשיות, שעתיים, 3. הרב סיפר לי שהוא היה מכין צלחות מפח היה אז, עם סוכריות, עם ממתקים, כל ילד שבא מקבל צלחת. זה כל מילה שאני מספר לכם, זה מילה שהרב סיפר לי, בהזדמנויות, הייתי שומע ממנו, שואל אותו הרבה שאלות, לפעמים הייתי מתחצף גם, שואל אותו שאלות של חוצפה, אבל מה נעשה, אם לא אשאל אותו, איך אני אדע? פעם שאלתי אותו, מה זה כבודו כל פעם מגיע לאיזה אירוע, וכבודו ממהר. ומה השם החתן והכלה? כבודו ממהר. יש טקס, יש מוזיקה, החתן צריך להביא את הכלה מעזרת נשים, הולכים לאט לאט, צועדים, זה לוקח זמן. וכבודו ממהר, וגם כבודו עשה את זה בחתונה של הבן שלי, הכל מהר, אם לא אני הולך. אמרתי לו, מה זה כבודו ממהר ככה בכל מקום? אמר לי, תשמע חביבי, אתה לא מבין. כל אחד שרואה אותי, הוא חושב שאני הבן הבכור שלו, הבן היחיד. והוא רוצה לפנק אותי, ורוצה לנשק לי את היד, ורוצה לדבר איתי, ורוצה לנשק לי את החלוק. טוב, אם אני אתייחס לכולם בצורה כזאת, מתי אני אשב ללמוד? כל הזמן הוא היה אומר, מתי אני אשב ללמוד? פעם הזמנתי אותו לאירוע של המשפחה שלי. אמר לי, תגיד, מה אתה רוצה שאני אעם הארץ? מה, אני אלך כל לילה לאירועים, לבר מצוות, לחתונות? אני לא בא. טוב, אני התביישתי, מה אני אעשה? אמרתי לו, טוב, מחילה שדיברתי עם כבודו, הלכתי. לא משנה שבסוף הרב הגיע, ואם לא היה מגיע, היה מתקשר ומתנצל. זה קשה לתאר את הענווה של הרב, רבותיי. אנשים חושבים, מכיוון שלא יכלו להתקרב אליו, אז מי יודע, חס ושלום, הרב היה אדם פשוט מאוד מאוד. אני הייתי איתו כמה פעמים באירועים בבתי מלון, ביום שבת. שולחן כל טוב, חביתות וגבינות וביצים וריבות. הרב, אני מסתכל עליו, מה הוא אוכל? מחילה מכבודו, כמו ילד בן 5. לוקח, מורח ריבה עם מרגרינה, ואוכל אותה. הוא לא יודע, הוא לא מכיר, לא מבין, לא באוכל ולא בכסף, שום דבר. זה הרב. וכשהייתי יושב איתו, אני הקטן, עבדכם הנאמן, שלא מתאים לי בכלל לדבר עליו, אבל מה נעשה שכמו שאמרתי לכם, ביקש אותי הגבאי לדבר, הייתי מסתכל, לא מאמין, הוא מדבר איתי דברים, שואל אותי על השכונה, שואל אותי על שאול צדקה, שואל אותי על בית ישראל, שואל אותי על מוסיוף, איך התלמידים שלו, ואז כמה פעמים סיפרתי לו על
על בנו עליו השלום, רבי יעקב יוסף. אמרתי לו שהוא מחזיק את כל התלמידים של הרב, הזקנים שמאותו תקופה, ואת הבנים ואת הנכדים שלהם, וכולם בני תורה וכולם בני ישיבות. אז הוא היה נאנח ככה משמחה, והיה קשה לו לעזוב את השכונה הזאת. אל תחשבו שהשכונה הזאת קלה בעיניכם. אמנם זה מוסיוף ומגיעים פה כל מיני אנשים, אבל הרב אהב מאוד את המקום הזה. ואם היה ביכולתו, היה גר פה, והיה מתפלל פה כל יום במוסיוף. כמו שסיפרתי לכם שהרב היה הרב הראשי לישראל, היה בא למוסיוף, מתפלל במוסיוף. אחר כך הרב גדל, למד בישיבת פורת יוסף. פורת יוסף בעיר העתיקה היה פחות מסוכן מהיום, אבל מי שהיה לו כסף, אז היה נוסע בחצי גרוש מהשכונה הזאת לישיבת פורת יוסף. היה אוטובוס קטן, אני אתאר לכם את האוטובוס שהיה, אני לא הייתי אז, אבל כפי שראיתי בציורים ובתמונות, זה משהו כמו להבדיל אלף אלפי הבדלות, הרכב של החברה קדישה, הישן, שיושבים ככה אחד מול השני, זה היה האוטובוס. ובשביל להפעיל אותו צריך לצאת בחוץ עם איזה מכשיר, ואם זה יעבוד וצריך לעזור לו לסובב את המנואלה שהיא תפעל. הרב לא אהב את הדברים האלה, לא היה לו זמן לאיבוד זמן הזה. אבא שלו היה נותן לו כל יום חצי גרוש, אומר לו תיסע לישיבת פורת יוסף. תיסע לישיבת פורת יוסף. היה לו מגירה בבית, היה גר ברחוב הבעל שם טוב, הבית הזה נהרס, בנו בו בניין חדש, בית עם תחב רטיבות, צריך לרדת 10 מדרגות, וזה חדר אחד גדול שהם חצו אותו ועשו אותו 3 חדרים, ושם גרו כל המשפחה, ואבא שלו היה איש שמח ומשמח אנשים ורוקד בחתונות, וקראו לו יעקב גלה על שם גלה זיו הודי, שהיה רוקד בשמחת תורה, בזכות זה אומרים זכה לתלמיד חכם כזה גדול. ובכן, הרב היה שומר את הכסף, הולך ברגל לישיבת פורת יוסף, היה לו חברותה בדרך, מה הוא יאבד את הזמן? חכם בן ציון אבא שאול. שניהם היו הולכים ביחד לישיבת פורת יוסף וחוזרים. בהלוך היו מכינים את הדף הגמרא שצריכים ללמוד בישיבה, ובחזור מכינים את הדף של מחר, לא מאבדים רגע אחד. רק פעם חכם בן ציון אמר לי, פעם ניגנתי לו באיזה, שהיה חולה מאוד ועברי, אז אמר לי, השיר הזה שאתה שר עכשיו, הייתי שומע את זה בדרך שהייתי הולך לישיבת פורת יוסף בעיר העתיקה. אז אני זוכר, היה שם בבית קפה מפעילים את התקליט הזה, ואני מכיר את השיר הזה, שרתי לו את זה בעברית, אמר לי שהוא שמע את זה בערבית כשהיה הולך לישיבה. יא עזרתי. מה אתה אומר? אני לא באתי בשביל זה, אם הייתי בא בשביל זה, הייתי צריך להביא את העוד. טוב, נמשיך. הרב היה חוזר מהישיבה, במקום ללכת לישון, היה מתחבא. אתם יודעים איפה היה מתחבא? בבית הכנסת באר שבע, מעל המקווה, קרוב לפה 200 מטר. הרב היה עולה לעזרת נשים, בית הכנסת של אשכנזים, אבל היה שם ספרים עתיקים. שם הרב היה יושב, היה לו חברותה, קראו אותו חכם ברוך בן חיים מזרחי. חכם ברוך היה רב גדול בברוקלין, התחתן עם ביתו של הרב יעקב קצין, הרב הראשי של ניו יורק. אח חכם ברוך גדל פה בשכונה, והיה לומד כל הלילה עם חכם עובדיה בבאר שבע. עליו בשעה 5 ככה, הולך לישון קצת. הולך לישון, אבל אין לו מקום בבית לישון. מקום קטן. בדיוק היה אחיו נעים שנפטר לפני 42 יום, לצערנו הרב. נעים הזה היה איש שמח ועליז וצדיק גדול, ועושה הרבה מצוות והציל הרבה יהודים. הוא היה נראה אדם פשוט, אבל היה דרשן
ובילדותו היה בכל מיני מקומות, לא משנה איפה, והציל הרבה יהודים. פעם חכם עובדיה אמר לו, אתה יכלת להיות עוד חכם עובדיה, לא חבל, אתה לא למדת, יש לך כישרון. אמר לו, טוב, אני הצלתי הרבה יהודים, אתה למדת תורה, אני הצלתי יהודים. הרב חייך. כן, אז הרב היה יושב שם, לומד בעזרת נשים, עד שעה 5, ב5 הולך, יושן במיטה של אחיו נעים, בשעה 7, 7:30 קם, מתפלל, והולך רגלי לישיבה. הרב, ילד קטן, בן 11.5, נרדם, ישן שעתיים, נרדם בכיתה. הרב, אומר לו, בוא, תשב לידי. היה כל הזמן צובט אותו, צובט את הרב. אני לא אגיד לכם את שמו, זה לשון הרע, לא אגיד. אני יודע מה שמו. הגיע לבית הרב, עליה שלום, אמא שלו אומרת לו, תגיד לי, מה זה היד שלך פה, הכל כחול? אמר לה, לא, תעזבי, הוא לא אשם, הוא לא אשם, אני אשם. לא, תגיד לי, מה יש לך, מה זה? הוא לא אשם, הוא לא אשם, אני הייתי נרדם והוא היה צובט אותי, אבל הוא לא אשם. טוב, הגיע אביו, רבי יעקב, הגיע מהמכולת. היה לו כאן מכולת ברחוב זונלפלד. כל מי שהיה קונה ממנו והיה לו איזה אירוע, אם היה לו חתונה או בר מצווה, אמר לו, אני קונה ממך בתנאי שאתה תבוא לשמח אותי. אם לא, אני לא קונה ממך. אמר לו, בסדר, תקנה ממני ואני אבוא. היה משמח. כן, איפה היינו? המכולת רחוב זונלפלד, ממול החנות של זאדה, הרסו את זה היום. והחנות של זאדה, זה היה החנות של הסבא של חכם עובדיה. סבא של חכם עובדיה קראו אותו סלח, הוא היה מתפלל בשושנים לדוד, אבא של האמא, אבא של גורג'י עליה שלום. בסדר? הגיע אבא שלו לא ויתר, אמר לו, תגיד לי מהר מי יקע אותך לפני שאני אקע אותך. זה מה שאני מספר לכם מילה במילה, שמעתי מאחיו, יש לי את זה אפילו מצולם, אני לא מוסיף שום מילה. שזה חכם אברהם הביא אותי, אני לא עושה שינויים. מה שהרב סיפר ומה שראיתי אני מספר. לא קראתי את זה בשום ספר. אמר לו, תגיד לי מהר, מי עשה לך את זה? לבינתיים הרימו לו את השרוול, ראו שהכל אדום. התחיל לבכות, מפחד חכם עובדיה שלא יבוא לכיתה. אמר לו, זה המורה, אני נרדמתי. אמר לו, לא, זה לא יכול להיות דבר כזה. בוא איתי. הלך איתו לישיבת פורת יוסף. אמר, מי זה שעשה את הדבר הזה? מי זה מכה ילדים? נהיה ויכוחים, הביאו את משגיח, רבי יהודה חדד. מישהו רוצה לדרוש למעלה, בבקשה, יכול לרדת לפה. רבי יהודה חדד אמר, אין מה לעשות, אנחנו לא יכולים לקבל ילדים שיושנים באמצע. אם הוא מוכן לשבת וזה, ללמוד כל היום, הוא נרדם, תיקחו אותו מפה, תוציאו אותו. אבא שלו לא עשה הרבה, אמר בוא. אבל מה אני אעשה איתו עכשיו עם הילד? אני נתתי תקיעת כף לפני כמה חודשים לרב עזרעתיה, ראש ישיבת פורת יוסף, הוא נתן תקיעת כף שהוא לא ייתן לו לעבוד, רק ללמוד תורה. כי הרב היה עוזר לו מדי פעם, וחכם עזרעתיה גילה את הרב, בא אמר לו, תיתן לי תקיעת כף שאתה לא נותן לו לעבוד, זה רק צריך ללמוד תורה. טוב, מה נעשה? הוא באמצע חושב, לבינתיים הם עולים, יוצאים מישיבת פורת יוסף, והנה ראו את חכם אפרים הכהן. חכם אפרים הכהן, רק התמונה שלו מפחידה לראות אותו. חבל שלא זכינו לראות אותו. אמר לו, חכם יעקב, בשקו, מה קרה? אמר לו, אל תשאל. מכים פה את הילד, אמרו לי, תוציא אותו. אמר לו, בוא איתי.
בא למשרד, חכם אפרים דפק בשולחן, אמר ככה, הילד הזה ישן, לא ישן, ילמד, לא ילמד, יאכל, לא יאכל, אני ערב עליו, אני אחראי עליו, אתם לא תוציאו אותו מהישיבה. תוציאו אותי ולא תוציאו אותו. חכם אפרים הכהן היה ערב עליו. והשאירו אותו בישיבה וגדל. באותה תקופה אבא של חכם עובדיה יוסף, רבי יעקב, היה נוסע לבגדד. נוסע לבגדד כל כמה חודשים, היה נוסע למסחר. מה המסחר שלו היה? היה לוקח ספרים מכאן ומוכר אותם בבגדד ומביא ספרים מבגדד. היה הספרים של ליבורנו. מי שראה את הסידורים האלה, היה שם תמונה של חכם עזרא דנגור, היה מביא אותם לכאן. ואיך היו נוסעים לבגדד? לא היה מטוסים. אתם יודעים איך היו נוסעים? היה אוטובוס ברחוב יחזקאל פה, פעם בשבוע. זה השדה תעופה. פעם בשבוע, איפה שהיה מי שזוכר התנובה הישנה ברחוב יחזקאל, היה יוצא אוטובוס 13 שעות, יוצא לירדן, מגיע לבגדד. עכשיו היו, ליד בנק דיסקונט. עכשיו היה הרבה אנשים שהיה להם משפחה בבגדד, אז היו מכינים אוכל ושולחים את זה למשפחה דרך שליח, דרך הנהג, משלמים לו משהו. אם כן, חכם יעקב לקח את חכם עובדיה לבגדד, נסעו לבגדד, הרב רוצה ללמוד, כל הזמן רוצה ללמוד. אמר לו, טוב, אנחנו ניקח אותך לבית זילחה. בית זילחה זה מקום, ישיבה עם חדרים, כאן לומדים קבלה עם חכם יהודה פתיה, פה לומדים גמרא, פה לומדים משנה, פה לומדים זוהר. טוב, אמר לו, תשב כאן, הנה לך אוכל, ותשב תלמד, אל תצא מכאן, פה אסור לצאת, פה בחוץ ערבים, פה זה לא בית ישראל, אל תצא בחוץ, בבקשה. טוב, לא יצא, ישב, לומד, והנה ראה איזה קבוצה שמה שלומדים גמרא, והיה להם איזה קושיה. הילדים לא ידעו לענות. חכם עובדיה הקטן, דרך אגב, כשהוא נסע לבגדד, סיפר לי אחד שראה אותו, היה כמו היום חכם עובדיה הקטן, הלבישו אותו חלוק ותרבוש קטן, חכם עובדיה הקטן, ממש ככה. והוא אמר לו, אני יכול לענות? אמר לו, בבקשה, תענה. ענה לו תשובה, תפעל מאוד. מה זה, ילד קטן ככה עונה תשובות? מאיפה אתה? אמר לו, אני מישראל. איפה אתה לומד? אני בישיבת פורת יוסף. זה. איפה אבא שלך? יבוא בלילה. הגיע מור אביב, אמר לו אותו חכם, הבן שלך יאיר את ישראל, תשמור עליו. זה סיפור אחד בבגדד. סיפור שני באותה תקופה, יש 3 סיפורים על בגדד. הסיפור השני היה ש3 חכמים עשו לו מבחן. זה הרב סיפר לי גם כן. חכם סלמן חוגי עבודי, עליו השלום, שהיה דיין, ואחר כך הרב ישב איתו בבית דין, ישבו ביחד בבית דין, בפתח תקווה, וחכם סלח חדורי, והשני חכם ניסים חדורי. 3 חכמים עשו לו מבחן, והתחיל לקרוא משניות, בבא מציעה, בבא קמה, לא מפסיק הרב, קורא. אמרו לאביו, תשמור עליו מעינה בישה, הבן שלך יהיה רב גדול, שלא יעסוק בשום מלאכה, רק בתורה. וכן היה. הסיפור השלישי, זה הרב חכם סלמן חוגי עשה לו מבחן בביתו, מבחן פרטי, וישבו שם שעה וחצי. חכם סלמן חוגי התפעל מאוד ממנו, והתחנן לאביו שלא יעבוד הילד הזה, שילמד רק תורה. זה היה הרב בן 11 וחצי, 12 ככה, וחזרו לארץ ישראל. טוב,
עכשיו אספר לכם קצת על עצמי, אני גם צריך להשוויץ קצת. פעם הראשונה שהכרתי את הרב, הייתי בערך בן 17. מה זה הכרתי את הרב? אני מכיר את הרב משאול צדקה. אבא שלי היה לוקח אותי לשיעורים, לשמש צדקה, אצל חכם יעקב מוצפי עליו השלום, מורי ורבי, ואחר כך שיעור שני בשאול צדקה. אני הייתי אז בן 5, 5.5, לא יותר. ואני זוכר את השורה הראשונה, הרב עובדיה יוסף, הרב יוסף מוצרי, חבר שלו, חכם יעקב דואק, ומימינו היה אחד כל הזמן שכותב, לא ידעתי מי זה, בסוף אמרו לי זה חכם משה דיין, זה תלמיד שלו ממצרים. אנחנו עוד נגיע למצרים. כן, אז שם הכרתי את הרב, וגם הייתי בהכתרה של הרב, כשהייתי בישיבת פורת יוסף, אני הייתי התלמיד הכי קטן, הייתי בן 12, משהו כזה, למעלה עשו לו מסיבה גדולה, והיה שם דחיפות גדולות, ואחר כך היה דרשה ביזדים, אחרי כל הבלגן הזה, תשימו לב, היה דרשה ביזדים, זה היה יום שהרב היה נותן דרשה. אז הלכתי ליזדים, כשנגמרה הדרשה הרב אמר, רבותיי, במילים האלה הוא אמר, ורחמיו על כל מעשיו, אל תעשו לי מה שעשיתם לי בפורת יוסף. איזה דחיפות, אני לא יכול. ורחמיו על כל מעשיו. כן, הרב היה לו חוש הומור בכל מיני דברים. אף פעם לא היה אומר לי תנגן. היה לו כל מיני פסוקים. חבוד, משה ידבר. הוא היה אומר לי, הכל כל יעקב והידיים. ככה כל מיני פסוקים כאלה. טוב. הרב היה מאוד אוהב את השעון. שעון היה חשוב מאוד בשבילו. השעון, לא קונה שעון הרב. מי שמביא לו שעון, הרב הולך לישון עם זה בלילה, לראות אם זה מהיר בלילה, מחוגים. למה? הרב כל הזמן כאן מתעורר, רוצה ללמוד, רוצה לדעת מה שעה. אם השעון הזה לא מהיר, מחזיר אותו. וכל הזמן מסתכל על השעון. כל הסרטות שאנחנו הסרטנו את הרב, כל הזמן מסתכל על השעון. למה? הזמן חשוב לו. אספר לכם על הזמן שלו. הרופא שלו אמר לו שהוא צריך לעשות כל יום חצי שעה התעמלות. למה? לא עליכם, הרב היה חולה מאוד, היה לו סוכר. ובכלל, היה לו הרבה איסורים. אנשים חושבים, הרב היה הרב הראשי ויש לו משכורת ויש לו פנסיה. זה לא כמו שאתם חושבים. הרב היה הרבה בוכה על עם ישראל, והרבה פעמים הגענו אליו לנגן ולשמח אותו, ושום דבר. הרב היה בוכה והיה אומר, רבותיי, אני מצטער, אני לא יכול להיות איתכם היום, בוכה בדמעות, ועוזב אותנו, והשולחן נשאר כמות שהוא, הוא היה בא, אומר דברי תורה קצת, והולך. אני זוכר את התקופות בזמן, אני לא רוצה לדבר פוליטיקה, לפני 22 שנה, בזמן אוסלו, הרב כל הזמן היה בוכה, וכמה שניסינו לעשות לו מסיבות ולהביא אותו, ופעם סיום מסכת ופעם 7 ברכות, הוא לא רצה לשבת, היה כל הזמן בוכה בדמעות, ואז אשתו הייתה חולה מאוד וכו' וכו'. פעם אמרתי לו שאני רוצה להיכנס לפוליטיקה. אני לא אגיד לכם מה הוא אמר לי, אבל הוא אמר לי, זה לא בשבילך, אני רוצה שתישאר כמו שאתה. אני רוצה אותך ככה נקי, ודי למבין. טוב, בקשר לסעודות של הרב, היום אנשים יושבים אוכלים בליל שבת, 2, 3, 4, וסיפורים ופוליטיקה ועיתונות וכל מיני דברים, זה דרך העולם, גם דברי תורה. אני אספר לכם על הרב. הרב היה מתפלל בבית כנסת הגדול למטה, היה חזן שם וקורא בתורה ודורש. הייתי מדי פעם, מכיוון שהחזנים נסעו לחוץ לארץ, אז היה חכם שמעון אלוף, שיהיה בריא, הרב של קהילת אהבה ואחווה,
יחזקאל ציון, יזכר לטוב. אז אני הייתי מדי פעם ככה הולך להתפלל שם השחרית, והרב היה מתפלל מוסף. בדרך היינו מלווים אותו. היה רבי יצחק פחה, היה גר כאן בשכונה. היה מספר לו מה שהיה השבוע ברבנות, בענייני השחיטה, בענייני הכשרות. כשהרב היה מגיע לבית, היה אומר, טוב, שבת שלום, כל טוב לכם. חבוד, תעלה. הייתי עולה, לפעמים הייתי איתו לבד, אני והרבנית לבד, יושבים לאכול. הרב היה אוכל מקסימום חצי שעה בשבת. איזה פיוט, או שני פיוטים, איזה דבר תורה ואיזה מעשה קצר. בכלל לא מעריך, למה? הספרים מחכים לו. הרב אחרי החמין לא הולך לישון. כמה פעמים ראיתי אותו קורא משניות שבת. הרב היה בבית מקפיד. אומרים, הוא לא היה הולך לפי הבן איש חי, וזה לא נכון. הרב היה חסיד, הרב היה מקפיד בכל מיני עניינים בבית שלו. מי שראה, מי שיודע, בפנים יודע. בליל כיפור, היה אומר לי, תקרא את הזוהר הזה, של רבי שמעון בר יוחאי. לא היה מוותר על הזוהר הזה, במשניות שבת. לא סיפרתי לכם על הזמן, על השעון, כן. למה לא הזכרתם לי? הרב היה צריך לעשות כל יום התעמלות חצי שעה. אז היה עושה סיבובים, היה גר בתלביה, עושה סיבובים בלילה עם הנהג שלו. אז היה אומר לנהג, בוא נלך הבית, הגיע הזמן. אומר לו, מה הגיע הזמן? עוד לא עבר חצי שעה, מה אתה אומר הגיע הזמן? אומר לו, אדוני, הגיע הזמן. אני התחלתי את פרקי אבות, קורא בעל פה הרב. אני סיימתי עכשיו את פרקי אבות, זה בדיוק לוקח לי חצי שעה. אז יאללה, בוא לבית. הרב לא היה מאבד דקה. גם בבית פעם תפסתי אותו על חם כשעושה התעמלות. הרב היה לו מכשיר בבית. היה כל הזמן קורא משניות. גם בבית חולים. כל הזמן לומד משניות בעל פה. ותהילים. אומרים מי שקורא תהילים זה ביטול תורה. אני 1000 פעם ראיתי את הרב עובדיה קורא תהילים. אני לא יודע. כמה שהוא היה גאון בתורה וכמה שזה היה יושב קורא תהילים. ולא לדבר על תנ"ך. אני כמה פעמים נסעתי איתו לחוץ לארץ. הייתי איתו באירופה, בשוויץ, בפריז. הרב במטוס יושב עם תנ"ך. היה לו תנ"ך של קורן, ספר לפני 10 שנים נגיד, וזה כבר ישן נושן. כל פעם תפסתי אותו באיוב, פעם במיכה, פעם במלאכי. וגם כשהרב לפני שהיה נרדם, שהיה עייף, כבר תש כוחו מהלימוד, לומד תנ"ך, כל הזמן חוזר את התנ"ך. אין לי ספק שהרב ידע את כל התנ"ך בעל פה עליו השלום. המכשיר? למכשיר. כן, אז אני אומר על המכשיר, כשהרב היה עושה התעמלות, כל הזמן היה קורא משניות בעל פה. אם זה משניות שבת, אם זה פרקי אבות, לא מפסיק רגע אחד. גם כשהייתי בבית חולים, אמרתי לך, שהייתי בבית חולים בימים האחרונים שהיינו אצלו, היה קשה מאוד לראות אותו, קשה מאוד. כל הזמן ממלמל, לא מפסיק. אני בשבעה כשהלכתי לקבר של הרב, הסתכלתי על הקבר, אמרתי, פעם ראשונה אני רואה את הרב שהוא נח. אף פעם הוא לא נח, הוא כל הזמן בפעולה. כשהרב היה גר בשכונה, רבותיי, הרב היה דורש פה 6 בתי כנסת בשבת. ועוד היה לו זמן בליל שבת, לפני הדרשה שלו בפורת יוסף, היה לו זמן ללכת פה ליתומים ואלמנות, לבקר אותם. היה פה איזו טרגדיה גדולה, על אחד שנפטר פה בשכונה. אני למדתי אצלו כשהייתי קטן בגן. הרב כל ליל שבת היה מגיע אצלהם לבית ולומד עם הילדים, בוחן את הילדים. תארו לכם, יש לו דרשה בישיבת פורת יוסף. הדרשה המרכזית שהייתה בישיבת פורת יוסף, מי שזוכר אותה, היה חכם ששון לוי המקדים, ולפעמים אנשים היו מפריעים לו. אז הרב היה דופק בשולחן, לא להפריע לו, ואז הוא היה ממשיך. ואחר כך היה מנחה, הרב בנימין גרג'י. הרב בנימין גרג'י עליו השלום היה אומר ככה,
מיום ראשון עד יום שישי, לקראת שבת נחשפה נפשי. זה הפיוט אומר. ואני אומר, מיום ראשון עד יום שישי, לקראת כבוד מורנו ורבנו, נחשפה נפשנו, פתח פיך ויאירו דבריך. הוא היה בא הראשון לדרשה. אתם יודעים מה זה הראשון? הראשון היה מגיע לדרשה. אוכל מהר ומגיע לדרשה, וההליכה שלו הייתה איטית, וגר רחוק. הראשון מגיע לישיבת פורת יוסף. כך בנימין גרג'י היה מורה בבני ציון הרבה שנים, וגם כן היה מגיע לבקשות בבית הכנסת בורוכוב. היה לו הרבה תלמידים, ויש הרבה תלמידים, ברוך השם, חיים וקיימים. יש פה הרבה שמכירים אותו, אולי אתה לא זוכר אותו, אבל יש פה הרבה שזוכרים אותו. כן. אספר לכם עוד על הרב. כשהיינו משמחים את הרב, אז הרב כל הזמן מדוד. מה זה מדוד? אנחנו מגיעים תזמורת לבית, הרב אין לו זמן לשמוע אותנו. היינו צריכים להמציא כל מיני סיבות, או 7 ברכות, או סיום מסכת, שמחה של מצווה, בשביל לשמח אותו. אז הרב לא היה מגיע עד שהכל מוכן. ואז בנו היה אומר לו, כבוד הרב, הגיעו כבר אורחים, בכבוד. הוא אומר, רגע, עוד רגע, אני גומר, אני מסיים. לפעמים היינו מחכים חצי שעה, אבל היינו לוקחים את זה בחשבון, שזה ככה עם הרב. היה נכנס, עוד פעם מסתכל על השעון. מתי נכנס, מתי יצא? כל הזמן עם השעון. כשהיינו מסיימים, אז לפעמים הרב היה בורח. למה? הראש שלו באיזה סוגיה, באיזה קושיה. אז הוא אומר, טוב, שלום לכם, נכנס לחדר. אני לא נעים לי, הייתי צריך להגיד לו שלום. אז הייתי נכנס, עבר 2 דקות. 2 דקות מהלימוד, מכל האירוע הזה, וצריך להעיר אותו. הרב כבר, זה לא בעולם הזה. יושב בסוגיה, הוציא את המשקפיים, הראש שלו בתוך הספר, ממש הייתי צריך להגיד לו, כבוד הרב. כן, כאלה שנים רבות, ברכות. הרב כל הזמן היה מברך, רבותיי. כל הזמן הפה שלו ברכות. זה דבר פלא, אני לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי, ולא ראיתי שום רב שכל הזמן מברך. לא היה אחד שהגיע אצלו בשביל איזה עניין, לא משנה, אפילו לתקן איזה משהו בבית, או איזה חשמלאי, או אינסטלטור, לא משנה מה. הרב רק מברך. יותר מזה, פעם הייתי איתו במקום, באירוע, היה שם גויים. הייתי איתו בצרפת, בבית מלון. היה אסיפה של רבנים, והזמיעו נגנים גויים. היה אחד, גוי ישמעאלי. הרב שאל אותו, מה קוראים לך? אמר לו, אוסמה. אמר לו, אתה משפחה של אוסמה אלבז? ככה נזכר בשם הזה, לא יודע למה. והרב מעתיר עליו ברכות. אמרתי לו, כבוד הרב, זה גוי, לא חשוב. אז מה? ברך אותו. וכמה פעמים שהיינו מנגנים, אז הוא אומר לי, מה שמו זה הנגן הזה? תביא אותו, נברך אותו. כל הזמן מברך, זה משהו לא יאומן. כמה אפשר לברך אנשים? וגם כל אחד ברך אותו משהו אחר. כל הזמן לברך, זה פלא פלאות. וגם הרב היה מפרגן, יודע לפרגן לכל אחד. מברך אותו, אבל מפרגן לו. אתה ניגנת יפה, ואתה עשית יפה. כל דבר פרגונים. הרב לא היה מתלהב מהברכות שהוא היה מברך את האנשים. מברך, אבל לא מתלהב. באים מספרים לו, כבוד הרב, זה כבודו יודע, בירך אותי לפני שנה, טוב, בסדר. לא מתלהב. פעם סיפרתי לו סיפור, רציתי לראות אם הוא התלהב. מה הסיפור היה? לפני 3 שנים, אתם יודעים, אחד הלילות הקדושים ביותר, זה לילה שלפני יום כיפור. רבי אברהם, תגיד לי מתי להפסיק. ליל כיפור, יום לפני כיפור, בכותל,
מגיעים מאות אלפים. אני לא יודע למה לא אומרים את זה בתקשורת. כנראה שזה מפריע להם. ואם אני אגיד לכם, רבותיי, שמגיעים משעה 12 עד 6 בבוקר, לא פחות ממיליון איש, לא פחות. הולכים ובאים. אנשים חילונים, רחוקים. אני הולך ברגל, אני מסתכל, אני שואל, איפה חנית? איפה חנית את הרכב שלך? הוא אומר, בתחנה מרכזית. בתחנה מרכזית חנת הרכב שלו. הכל פקוק, הכל סגור. הרב מאוד אהב את הלילה הזה. למה היו באים לכותל, לסליחות, והיה שם התעוררות גדולה, והרב תמיד במוצאי כיפור היה מדבר על זה. יום אחד הגעתי לשם מוקדם, קראו לי איזה קבוצה שם, אנשים לא חרדים בכלל. רבי משה, בוא תשתה איתנו כוסית לכבוד השנה החדשה. אמרתי להם, לא יפה, כותל וזה. תשתה. טוב, שתיתי. אתה יודע, יש פה בחור אחד, יש לו כבר 17 שנה, אין לו ילדים. אולי תברך אותו. שלם, אני יודע לשיר. תברך אותו, אולי יהיה לו ילדים. אמרתי, ריבונו של עולם, בזכות כל הסליחות שיהיה הלילה, בזכות הרב עובדיה יוסף שצריך להגיע, בזכות כל המצוות שהרב עושה, והתפילות, והלימוד תורה, שנה הבאה שיהיה לך בן זכר, ואני אהיה הסנדק. מסכים? אמר לי, אני מסכים. תקשר אליי בערב ראש השנה, רבותיי. אמר לי, נולד לי בן, ואני נדרתי נדר שאתה תבוא תהיה הסנדק. אמרתי לו, תשמע, אני לא יכול לעזוב את הרב. אני כבר הרבה שנים חזן בראש השנה אצל הרב. אתה רוצה שאני אעזוב את הרב ואני אבוא אליך? אז הוא אומר לי, תשמע, אני נדרתי נדר. מה יהיה? מה יהיה עם הפלאפונים? נדרתי נדר. אמרתי לו, תלך לרב, תגיד לו שיעשה לך התרה, שאם היית יודע שזה יצא בראש השנה, יפתח לך פתח ושלום על ישראל, אולי פעם הבאה, השם יזכנו, תזמין אותי. הצטער מאוד. ביום ראש השנה, אחרי התקיעות וזה, ישבתי עם הרב, עשינו קידוש, אמרתי לו, כבוד הרב, כך וכך היה מעשה, בירכתי איזה מישהו, הוא אומר, כן, גם לי לפעמים זה מתקיים. כאילו אני מגיע לציפורניים שלו, או לסערה בגוף של הרב. הוא אומר, כן, גם לפעמים אני מברך, זה מתקיים. אמרתי לו, כן, אבל יש המשך לסיפור. הוא רצה שאני אבוא יהיה סנדק. אמרתי לו שאני לא יכול לעזוב את כבודו, בגלל שזה ראש שנה וזה, ואני תוקע אצל כבודו וחזן. הוא אומר לי, היית אומר לו שיבוא לפה, היינו עושים פה את הברית. אמרתי לו, לא חשבתי על זה באמת. תראו איזה הענבה של הרב, איך הוא מדבר. כן, לפעמים מתקיים. טוב. הרב היה מספר לי על העוני שלו, והיה אומר, עליי נאמר, מגביע שפלים עד מרום. אמרתי לו, מה זה מגביע שפלים עד מרום? רבותיי, חכם עובדיה יוסף, עד החתונה שלו, מעולם לא קנה בגד חדש. היה קונה בגד מיד שנייה, ממאה שערים, מה שנקרא על תזכן, חוץ מכבודו, והיה מביא את זה לאמו, ואמו הייתה יודעת לתפור, היה לה מכונה, ומסדרת לו את הבגדים, אם זה חליפה, אם זה מעיל, אם זה חולצה, ככה הרב סיפר לי. הוא אומר, אני לא ידעתי מה זה בגד חדש. בשביל לתאר את העוני של הרב היה קונה ממתקים כשהיה קטן, הולך לתלמוד תורה, כך סיפר לי זקן אחד שהוא עוד חי, היה קונה קופסה של סוכריות בצורה של דג, והיה מתחנן לילדים בתלמוד תורה בית הארון, שיקנו ממנו בכדי שירוויח כמה פרוטות, ויקנה מחברת בכדי לכתוב דברי תורה. והרב באמת זכה בגיל 16. בגיל 16 כתב את יביע עומר, ומורו ורבו חכם אליהו חכם אליהו לופס
לקח את החוברת ורקד עם זה. ככה הרב סיפר לי. רקד עם זה בישיבת פורת יוסף ונשק את זה. באותה תקופה של הרב היה הרבה איסורים. היה איזה מכת מדינה פה, קראו לזה מוחרם. מוחרם זה שם של חודש בערבית. כל שנה היו צריכים לעבור ממקום למקום, תתארו לכם. צריכים לקחת חמורים ועגלות וארגזים, לעבור ממקום למקום. והרב היה מסכן, סובל כל פעם עם הספרים שלו. ואז אביו פעם פתח את המגירה שלו וראה את כל החצאי אגורות שלו. אמר לו, מה זה החצאים האלה? מאיפה זה? נפלו כולם. ויזרע יצחק בארץ ההיא. אמר לו, מה זה? מאיפה זה? אמר לו, זה מה הכסף שנתת לי. ואני אספתי אותם במקום לנסוע בזה באוטובוס לישיבה, הייתי הולך ברגל, אני רוצה להוציא ספר. אמר לו, אז למה לא אמרת לי שאתה רוצה להוציא ספר? היית אומר לי. הוא לקח את הכסף, החליף לו את זה לשטרות, וסיפר לי אחיו שהיה שם כבר כסף שהיה קשה לפרוט אותו, כבר עבר הזמן שלו. אז במכולת, ככה מדי פעם, היה נותן עודף לאנשים, והיה פורט את זה. הרב היה מאוד רגיש. מה זה רגיש? ביום כיפור אנחנו מתחילים את התפילה ב6:30. בשעה 9 הרב דופק באמצע הסליחות של שחרית, משהו כזה. רבותיי, כל מי שיש לו ילד ייקח אותו לאכול עכשיו. יעזוב את התפילה, קח אותו לאכול. נו, מה אתה מסתכל עליי? קח את הילד. מה אתה מסתכל? ככה, כמובן בחוש הומור היה אומר, מה אתה מסתכל עליי וזה? היה רוצה שילדים ילכו לאכול. הוא אומר, אתם עשיתם עוונות, הילדים מה אשמים? מסכנים צריכים להתענות, מ6:30 עד עכשיו, עבר כמה שעות, קחו אותם לאכול. ככה היה דואג כל הזמן. ואני עבדכם הנאמן, תמיד שהייתי בא לנגן, אנשים לא שמים לב. חבוש המנגן, אז הוא צריך לנגן. אז הוא לא צריך לשתות, הוא לא צריך לאכול, הוא צריך לנגן. ואנשים עושים על האש, הוא צריך לנגן. לא. הרב היה אומר לי איך שהייתי בא, תשים טעות כאן בצד, לך תעשה נטילת ידיים, תשב תאכל. לבינתיים הוא כבר מביא לי צלחת, ומוזג לי מהצלחת שלו. תאכל עכשיו, עכשיו תשב תאכל. דרך אגב, אני זכיתי לראות הרב איך משמש גדולים. עכשיו אני נזכר, בשבע ברכות של בנו, חכם דוד שיהיה בריא, הגיעו 4 גדולים. הרב יוסף אלישיב עליו השלום, הרב שלמה אוירבך, הרב אליעזר וולדנברג והרב משש. 4 יושבים ככה. לא יודע מה הם שמעו מהשירה שלי, מה הבינו, לא משנה. הרב יושב ומשרת אותם. הרב משש, בכבוד, יושב ככה, מוזג לכולם, תן להם לשתות. זה מי שלא ראה דבר כזה, לא ראה שמחה מימיו. לראות את הרב איך משרת אנשים ודואג כל הזמן, דואג לעם ישראל. טוב. אנחנו נגיע למצרים. עוד לא התחלנו, רבי אברהם. הרב זכה וזיכה את הרבים, וכל אלה שמחזירים בתשובה היום, למדו את זה ממנו. הרב היה כל הזמן משתדל להחזיר בתשובה, אם זה העניין של הטלוויזיה, שפעם אחת הוא דיבר על הטלוויזיה, והגיע אליו איזה יהודי אחד, אמר לו, אשתי לא רוצה להוציא את הטלוויזיה. הרב אמר לו, תבוא איתי עכשיו, תבוא איתי לבית שלך. עזב את הכל, אחרי השיעור הלך לבית שלו, והשפיע על האישה. האישה אמרה לו, בסדר, אני מחר זורק את הטלוויזיה. אמר לה, לא, עכשיו. הרב הרים את הטלוויזיה עם בעלה, הורידו את זה למטה להשפעה. רבותיי, זה סיפור אחד. סיפור שני, היה אחד שמחלל שבת עם אופנוע, כל שבת
באמצע הדרשה של הרב היה נוסע באופנוע. לא ידעו מה לעשות. בסוף מישהו לא יודע איך צד אותו, אמר לו תבוא תשמע את הדרשה של הרב. הוא הגיע, שמע את הרב, ראה את הנעימות של הרב, את העדינות שלו, חזר בתשובה רבותיי. הוא הקים פה ישיבה לא רחוק מכאן, אני מכיר אותו אישית, והקים ישיבה גם בארצות הברית. אדם שהיה נוסע באופנוע בשבת, להכעיס, ככה להפריע על השיעור של הרב, חזר בתשובה. טוב, הוא אומר שאין זמן להמשיך, יש לי עוד הרבה סיפורים, עוד לא הגענו למצרים, הגענו רק לגיל 15-16. אם תרצו, שבוע הבא בלי נדר.